נשכחנו פה, אורי קידר, ישראל חופשית. אהלן, תודה רבה. אני אנסה להיות קצר כמו שביקשת אדוני היושב הראש. אני רוצה לבקש מכם דבר אחד שהוא דווקא כן נוגע לסעיף המטרה של החוק הזה, וזה שלא תחשבו על מחר. אתם אחרי אירוע היסטורי, כולנו אחרי אירוע היסטורי, השולחן הזה מייצג את זה. יש פה נציגות ונציגים מעבר לנציגי הציבור כמובן. אנשים שבאות ובאים עם uh, סיפור חיים uh, שלא נראה אותו דבר אחרי השביעי באוקטובר. אני חושב שדווקא מה שאמר uh, מזכיר הממשלה, אני, אני מודה שהוא קצת מפתיע אותי, כי היינו במצב הזה. החוק היה מוסדר, היה מעמד מוסדר ללומדי התורה, והיה מעמד גיוס. איכשהו הפריצה דרך הגדולה, איך נגיד בעדינות, היא לא בדיוק הגיעה. ובתוך הסיפור הזה, אני חושב שכדאי מאוד שהוועדה הזאת תתייחס, כמו שעושה יושב הראש, בצורה מאוד רצינית. לעובדה שלא יהיה יותר מקום לקומבינות, ולא צריך להסדיר דברים, ולא צריך לנסות לפתור, ולא צריך לנסות לעקם, ולא צריך לנסות לחכות, ולא צריך לתת לדברים לקרות, ובואו נראה מה יהיה. יותר מדי אנשים בציבור הזה, כולל אותי, כולל חברות, חברים פה, וכולל כנראה כמעט כל אחד מאיתנו שאנחנו מכירים, החיים שלו אחרי השביעי באוקטובר נראו אחרת. ואם אתם תיתנו לדבר הזה לחזור אחורה, זה הסכנה הכי גדולה, כי בניגוד למה שנאמר פה, אנשים מסתכלים עליכם, מסתכלים על כולכם, מסתכלים לכם בעיניים, רואים מה אתם כותבים, מה אתם אומרים, מה אתם לא אומרים, ובסיפור הזה, כל הניסיונות למצוא את הנוסח שלא יעצבן ואת הנוסח שכולם יסכימו, לא יהיה נוסח שכולם יסכימו. ואני חושב שכמו שאמר היושב הראש בתחילת הדברים, ובתחילת הדיונים, ואומר את זה בכל דיון מחדש, אתם לא באתם לעשות פה עבודה קלה ולא באתם לנסות לפתור בעיות קטנות, אתם באתם לפתור בעיות גדולות. ומי שפותר בעיות גדולות, כדאי שתעשו את זה בגובה הנכון, ב-level המתאים, ותוך מצב שלא אומר על לצמצם וכן הלאה. את האי-שוויון צריך פשוט לבטל. אין שום סיבה שיהיה פה אי-שוויון, אין שום סיבה שהילדים שלנו ואנחנו נהיה שונים מילדים של מישהו אחר. תודה רבה. תודה רבה.